אתם יודעים, אני מאוד אוהב לעשות רעיונות עבודה לקורס הכשרה וניהול הזה. כן, בבקשה. בוא שב. את תואיל בטובך לעמוד, רגע. שב עכשיו, סליחה. שב עכשיו. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. תגיד, למה אתה עונה לי בוקר טוב כשאתה יודעת בבירור שזאת שעת צהריים? בגלל שאתה אמרת שזה בוקר טוב. צהריים טובים. צהריים טובים. באמת. ערב טוב. להתראות. לא. לא תשאל אותי למה צלצלתי בפעמון. למה צלצלת בפעמון? למה אתה חושב שצלצלתי בפעמון? אני... 5, 4, 3, 2, 1, נגמר הזמן. אבל אני לא... אין לו חמודה. לילה טוב, רינג דינג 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 דינג. לילה טוב, רינג דינג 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 דינג. כאן זה לא מבחנים לקורס הכשרה וניהול? כן, כן, כן. יופי. לילה טוב, רינג דינג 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 דינג. אני לא חושב שהולך לי כל כך טוב. למה אתה אומר את זה? אני לא יודע. אתה אומר את זה כי אתה לא יודע? אני... 5, 4, 3, 2, 1, נגמר הזמן. סליחה, אני מבולבל. אז למה אתה חושב שעשיתי את זה אם כך? אני לא יודע. אתה אומר את זה כי אתה לא יודע? כן. אתה לא סקרן? כן. אז למה שלא תשאל אותי למה? למה? שם? מה? שם בבקשה, השם שלך. דיוויד. בטוח? בטוח כן. דיוויד בטוח. לא, תומאס. תומאס בטוח. לא, דיוויד תומאס. לילה טוב. אוי לא, חזרנו לזה שוב. לילה טוב. דינג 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 דינג. אני לא יודע מה לעשות כשאתה עושה את זה. אז תעשה משהו. לילה טוב. דינג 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 דינג. 5, 4, 3, 2, 1. טוב מאוד. טוב מאוד. מאוד טוב. תעשה את זה עוד פעם. בהחלט טוב מאוד. ממש ראוי לציון. חברי דירקטוריון, אוקיי, שוב פעם. לילה טוב, דינג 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 דינג. מה הולך כאן? מה הולך כאן? קיבלת ציונים מאוד טובים. לא אכפת לי. אני דורש לדעת מה הולך כאן. אני בטוח שאתם מנסים להספיל אותי. אני אלך ישר למשטרה כדי שלא תעשו את זה לאף אחד אף פעם. מה אתה חושב על זה? מה אתה חושב על זה? באמת תוצאות יוצאות מן הכלל. אז התקבלתי? צר לי אך לא. חוששני שהמשרד כבר תפוסה מזה כמה שבועות.